מה הולך כולם? הגעתם לסרטון ריאקשן של דרגון בול, והיום בסרטון אנחנו נבקר איזה שפה עשתה יותר טוב את הנאום ואת השאגה הפסיכית של האולטרה אינסטינקט. אז בלי הרבה בלבולי מוח, בואו נתחיל ונבקר תוך כדי הסרטון. など敗北を遅らせるだけの悪あがきよ。寝ぼけたことを抜かしやがる。不完全と言ったな。つまり今の強さのその先が存在するということ。それを無視して勝敗を決めつけるとは、神ともあろう者が早計も甚だしいぜ。何が言いたいのです。まさかこの状況から奴が極意を極め試練を超えると。ありえん。それこそ寝言だ。なぜそう言い切れる？この力の大会、そのわずかな時間の中、幾度となく限界をぶち破る俺たちサイヤ人の姿、貴様らも見てきたはずだ。試練もう終わらせるのだ。今すぐ奴を孫悟空を落とせ。カカロット、俺は俺の誇りも約束も全て貴様に託したのだ。負けることなど絶対に許さん。神の領域など踏み越えろ。そしてジレンを倒せ、カカロット。טוב חברים, אנחנו עכשיו נבקר את הסרטון שראינו. אז פה אני חייב להגיד שקצת הגרסה היפנית באמת מפתיעה בדברים האלה. סון גוקו נשמע פסיכי, אוקיי? מסאקו עשתה פה עבודה פסיכית, אוקיי? הוא נשמע ממש פסיכי. ג'ירן נשמע מטורף, אוקיי? מטורף. הדו שיח בין וג'יטה לבלמוד נשמע ממש טבעי. יש רגש מתאים. מעניין אותי איך הגרסה האנגלית דווקא את זה, כי אמרו שזה יותר טוב. טוב, אנחנו בינתיים נותנים ליפנית באמת, בגלל שאני לא יודע איך האנגלית עשתה, אז אני נותן לה 9 מקסימום עם האנגלית פחות טובה, נעלה את זה ל10, אוקיי? טוב, בואו נשמע את הגרסה האנגלית. And all you're doing is running your mouth. Do you even listen to yourself? Just now, you called it incomplete, which implies he hasn't fully mastered it yet. And if you're stupid enough to ignore the obvious implications of that, then I don't even know where you get off calling yourself a god. You watch yourself, mortal. Oh, come on. Are you suggesting that he can master Ultra Instinct in the time he has left? Please. You're a fool. That's impossible. And you'd bet your life on that? 48 minutes. That's all we were given for this tournament of power. Yet in that brief time span, we Saiyan warriors have shattered our limits, time after time. You've seen it with your own eyes, Destroyer. Jiren, what are you waiting for? End this! Knock Goku out of this tournament now! Come on, Kakarot! Find a way! I entrusted everything to you! My pride, my promise, everything! I won't tolerate failure! Trespass into the domain of the gods and use that might to conquer Jiren! Do it, Kakarot! אני חייב לומר שזה היה כל כך טוב, השיחה בין בלמוד לוג'יטה נשמע ממש טוב. אני לא מתחבר כזה לקול של וג'יטה האמריקאי, אבל אני רק מבקר את הדו שיח שלהם. וואו, זה היה ממש טוב. גם הרגש שהוא הוציא שם היה פסיכי. איך שבלמוד הגיב לה והשיחה ביניהם זה היה ממש מדהים. זה הרגיש לי ממש טבעי. לא הרגשתי פה משהו פרודיה, ולא הרגשתי פה משהו שבן אדם שלא יודע לדבר בעברית או באנגלית.
אני חייב לבקר את זה, אבל השאגה של שון התחילה טוב, הסתיימה גרוע, הוא היה צריך למשוך את הצעקה עם הקול השני, ושומעים גם אם שתשמעו, היפנית תשמעת יותר חזק, שון נשמע יותר חלש, וזה בגלל שנראה לי שהיה לו צידו בגרון. אוקיי, אז היפנית עשה את זה 10, האנגלית 9. רק בגלל השאגה. רק בגלל השאגה, חבר'ה, השאגה של שון. כמובן, אתם יכולים להגיד מה שאתם רוצים בתגובות. נקרא את הכל. אוקיי, חבר'ה, אני לא ראיתי את זה אף פעם בעברית. אנחנו עומדים לראות את זה ביחד, פעם ראשונה בעברית. טוב, חברים, בלי בלבולי מוח, בואו נשים את הגרסה העברית. האינסטינקט לא שלם, הוא רק מאמץ חסר טעם לעכב את התבוסה. וואו, בלמוד נשמע טוב, אהבתי את בלמוד. אם שמתם לב, הוא מאוד דומה ליפנית והעברית והאנגלית, הוא נמצא כזה באמצע. זה מיוחד, זה טוב, זה כבר, זה מתחיל טוב. בואו נשמע איך עמי עשה את הסצנה הזאת, מעניין אותי איך הוא עשה אותה. איזה רגש הוא הכנס בסצנה הזאת. יאללה עמי, תן לנו בראש. אולי תרצה לנסות להתעורר עכשיו? מה זה, מי זה, איפה עמי? מה אני שמעתי עכשיו? זה אמיתי? אמרת שזה לא שלם. זה אמיתי? מי זה? למה עמי לא עושה את הסצנה הזאת? מה קורה? למה לא שומע את עמי? מי זה? מי עשה את הסצנה הזאת? לא, למה? לא, חברים, זה מאוד הורס לי, למה? כי אני מאוד, מערוץ הילדים, אני ראיתי רואה דרגון בול, ואני מאוד אוהב את וג'יטה. את וג'יטה העברי. אני לא יכול, הוא נוסטלגי לי כל סדרה, הוא היה כל הזמן, עמי היה תמיד וג'יטה. עכשיו שהוא לא נמצא זה, מה זה הדבר הזה? מי זה? זה אומר שיש משהו מעבר לחוזק הנוכחי. מה זה הדבר הזה? אני לא מאמין, מה זה? לא, טוב, חבר'ה, זה מוריד אצלי הרבה, כאילו, לשמוע את זה, הוא לא מתאים לווג'יטה. מי עשה את זה בדיוק? טוב, חבר'ה, אנחנו צריכים עדיין לבקר את זה, אז אנחנו נתחיל מחדש את הסרטון, ואני אבקר אותו בסוף. ואני אסביר לכם כל קטע, אם הם עשו את זה טוב או לא. כמובן, מבחינת הקולות אני מסכים עם מי שרואה את זה, אני מרחם עליו, אוקיי? אני פשוט מרחם עליו. אני לא צוחק איתכם. אם זה הווג'יטה שיש בטורניר העוצמה, אני מרחם עליכם. כי תשמעו את האנגלית. And all you're doing is running your... לנחש את תוצאות הקרב. אתם מבינים את ההבדלים בגוון הקול? הקול שלו לא מתאים לדמות הזאת. איפה אתה עמי? למה פרשת מדרגון בול? את זה אנחנו נדבר אחר כך, אני אבדוק את זה אחר כך. אוקיי חברים, אנחנו נתחיל את הסרטון מחדש, ולמרות וג'יטה מסריח הזה, אני אצטרך לשמוע את זה. אוקיי, טוב, בלי בלבולי מוח, צריכים לבקר את הסרטון. האינסטינקט לא שלם, הוא רק מאמץ חסר טעם לעכב את התבוסה. אולי תרצה לנסות להתעורר עכשיו? אמרת שזה לא שלם. זה אומר שיש משהו מעבר לחוזק הנוכחי שלו לנחש את תוצאות הקרב, תוך התעלמות מהעובדה הזאת. זה מעשה ממש פזיז עבור אל. אתה אמור להבין את העובדה הזאת. מה אתה מנסה להגיד? אוי באמת, אל תגיד לי שאתה חושב שבמצב הזה הוא עומד לשלוט באולטרה ולגבור על ג'ירן. זה בלתי אפשרי, אתה זה שחולם פה. איך אתה יכול להיות בטוח כל כך? טורניר הכוח הזה, בזמן הקצר הזה, אנחנו, הסאי, חצינו את הגבול שלנו שוב ושוב, ואתם צפיתם בזה קורה. פעם אחר פעם. ג'ירן! תשים לזה סוף כבר! תמהר ותביס את סון גוקו! קקרוטו, הפקדתי הכל בידיך. את הגאווה שלי וההבטחה שלי. אתה לא מורשה להפסיד, לא משנה מה. אתם שמעתם את זה? אתם שמעתם את זה הרגע? אני הפקדתי את הידיים שלך, את ההבטחה שלך. אתה לא מורשה להפסיד, נעצר הסצנה. זה לא נשמע טבעי חבר'ה. זה כבר נקרא קצב לא טבעי. זה יכול להיחשב כפרודיה. ברגע שזה מדבב קרה מטקסט. והוא לא שם לב לאיך שהסצנה מתרחשת. זה ממש גרוע, זה לא טוב. זה רק מראה מה החיסרון בין עמי למדבב שמחליף אותו.
חבר'ה, גם לכל האורך של הסדרה, לא קשור שהקול של וג'יטה בכלל לא מתאים לדמות שהדביקו עליו. אם אתם רוצים שוב פעם לשמוע את הגרסה האנגלית והיפנית שתבינו. זה היפנית. אתם מבינים? זה לא מתאים בכלל. מי שעשה פה את וג'יטה, הדמות לא מתאימה בכלל לדמות. חבל שאמי לא עשה את זה באמת. אמי באמת יותר דומה לגרסה היפנית. כולם, לדעתם כמעט כולם חושבים שאמי מאוד דומה ליפנית. הוא מזכיר את וג'יטה של היפנית. אוקיי, אני חייב לומר שזה פשוט בושה וחרפה. חוץ מבלמוד שעוד אומר שם דברים הגיוניים, המדבב של וג'יטה לא יושב עליו. זה באמת נשמע בושה. אבל וג'יטה זה דמות ראשית. זה דמות ראשית שנייה. ולשים את וג'יטה, דמות ראשית שנייה, ככה, במצב הזה, זה בושה וחרפה. חבר'ה, אני באמת מרחם על מי שרואה את זה, באמת מרחם. זה באמת בושה וחרפה. אין לי מה להגיד לזה, אין מה להגיד לזה. טוב, בואו נסיים את זה, את הסרטון הזה. תצעד מעבר למימד השמימי, ואז תביס את ג'ירן, קקרוטו! טוב, אז עכשיו אמרנו את דעתנו על הדו-שיח בין בלמוד לווג'יטה, שבאמת זה מקבל 0. אני לא צוחק שזה מקבל 0. אין ישיבה טובה על הקול של וג'יטה, לא מתאים לדמות. הוא לא באמת מתכוון למה שהוא אומר, הוא מקריא טקסט, נשמע כמו פרודיה. אני יכול להמשיך, אבל נראה לי מספיק ירדתי. זה עד כה. הדו-שיח 0. זה באמת 0. איך שהוא מרים לגוקו, זה לא נשמע שהוא מרים לו, זה נשמע שהוא מקריא מטקסט, זה פשוט בושות. למה הוא לא צורח את זה מהנשמה כמו שהאנגלית והיפנית עשו? עכשיו אנחנו נבקר את השאגה של סון גוקו. לצערי הרב, אבי מאיר, אתה אמור לעשות 2 קולות של הסינג. אולטרת סינג יש לה 2 קולות. גם מסאקו וגם שון שמים 2 קולות לב ביפנית, שמו לו 2 קולות, והסיבה לכך שהוא לא שולט באולטרת אינסטינקט. בגלל זה נשמע 2 קולות בגלל ההד של החום. אבל ברגע שהוא הופך לאולטרה אינסטינקט המאסטר, אתם תשמעו שביפנית הוא פשוט תשמע כמו סופר סאיה או סופר סאיין בלו. אז זה משהו אחר שנתפקד עליו. אוקיי, בואו נדבר עכשיו על השאגה שלו. השאגה גרועה, סליחה. לא רק שזה נשמע כמו חתולה שאיבדה את הקול שלה, זה א' קול, אין לזה בכלל דימוי לאנגלית או היפנית. אם אתם רוצים לשמוע, תבינו למה אני מתכוון. זה הצרחה שהוא אבי מאיר דפק. שומעים את זה? שמעו את היפנית, את האנגלית. צריך לשאוג. אתם רואים? הם שואגים. גם היפנית. אתם שמים לב? זה מסביר שאבי מאיר, סורי אבי מאיר, אתה מקבל ממני 0. אין סיכוי. השאגה הזאת לא קשורה לסצנה. אתה אמור לשאוג, לא לצעוק. ובגלל שאתה צועק לא נכון, יצא לך חתולה. זה פשוט גרוע, חבר'ה, זה פשוט גרוע, זה על הפנים, זה באמת, זה הדימוף שלנו בארץ, אז כדאי לך אותנו דבבים, אני לא צוחק, זה נורא. וואו, זה גרוע, זה גרוע. טוב, חבר'ה, לפני שאנחנו נסיים, יפנית קיבלה מקום ראשון, מקום שני, אנגלית, סיבה פשוטה, אהבתי את הדו-שיח, אהבתי הכל, אבל שון לא המשיך את השאגה, היא אמורה להימשך. כמו שראיתם שהיפנית המשיכה אותה, שון לא המשיך את השאגה, היא אמורה להיות יותר ארוכה. ודבר נוסף, לשון לא שומעים כמעט את השאגה, לעומת מסאקו ששומעים אותה חזק, שון שומעים את השאגה שלו בחלש. זה מעניין למה זה יצא ככה, כל אחד חזק, כל אחד חלש, זה מעניין אותי למה הוא עשה את זה ככה. מסאקו זה 2 קולות ששומעים אותם ממש טוב. אוקיי, זה דעתי כמובן. לא לקחת את זה בחשבון, שזה רק דעה שלי. אוקיי, אנחנו עכשיו, לפני שנסיים את הסרטון, יש לי הפתעה קטנה בשבילכם. אני וחברים גם דיברנו את הסצנה הזאת. היא רשום לכם במסך, מי עשה מה. כמובן אני יכול להגיד לכם, אני עשיתי את וג'יטה, את בלמוד ואת הקיושין שלהם. 2 חברים נוספים עשו את ג'ירן ואת סון גוקו.
אתם תבקרו בסוף הסרטון איך יצא, ומי לדעתכם עשה טוב, יותר העברית שלהם או העברית שלנו. אנחנו לא נראה לי מגיעים לרמה של יפנית או אנגלית עדיין, אבל אם נמשיך לעבוד טוב עם רגשות ומשחק טוב, אני חושב שגם נגיע לזה. בואו נתחיל. כל עוד זאת אומרת שבסך הכל עוד מכשול בדרך שמעכב את התבוסה שלו. איזה שטויות אתה מכניס לפה שלך בדיוק. אתה בעצם טוען שהצורה שלו לא מושלמת. אתה טוען שהיא לא מושלמת, אז בעצם אתה רומז שיש צורה מעבר לצורה שהוא נמצא בה. להעלים את העין וכבר לחזור את התוצאה? ממתי האלים התחילו להיות כל כך בסיסיים, תגיד לי? ומה אתה רוצה לומר בדיוק? אז בעצם הטענה שלך שהוא יוכל לשלוט באולטרה אינסטינקט פה ועכשיו, ואז הוא יביס את ג'ירן. זה לא אפשרי אם כבר מדברים על שטויות. ומה לעזאזל גורם לך להיות כל כך בטוח? הרי בטורניר העוצמה זה, בטווח הזמן הקצר הזה, פעם אחת אחרי השנייה, אנחנו הסיינים הצלחנו להתעלות מעל הגבולות שלנו. ואתה הרי ראית זאת בעצמך. ג'ירן, סיים כבר את הבדיחה הזאת. אבס את סן גוקו. אבס אותו עכשיו. קקרוטו! תקשיב לי טוב, אני נחתי בצד הגאווה שלי, את ההבטחה שלי, והשארתי הכל בידיים שלך. ההפסד שלך ממש לא מקובל עליי. תדלק כבר מעבר הדרגה של האלים, ותמיץ את ג'ירן המנוול הזה! קקרוטו! טוב חברים, עכשיו אתם הולכים להגיב לנו איך לדעתכם זה היה נשמע, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. יאללה, ביי.